זו הכת המובחרת ביותר, שעליה הפסוק והלך לפניך צדקך. אומר הרב קו הישר רבי צבי הירש הקדוש, כת הרביעי הוא מי שחנן השם אותו באושר. נתן לו כסף, נתן לו סכום, נתן לו משכורת יפה, ועושה צדקה בחייו לפי אושרו. מה אני קיבלתי? אני נותן מזה כמו שמגיע להשם בחזרה. קיבלתי 10, נותן לפחות 2,000. קיבלתי 5, נותן 1,000. קיבלתי 100,000, נותן 20-25. למה? יש לי, למה שאני לא אתן? אומר קו הישר, ועושה כל ימיו בגמילות חסדים, ובתלמוד תורה. אומר קו הישר, כל החיים הצדקות שהוא עושה, זה באמת חסד אמיתי. ולמי הוא עושה? לאנשי תורה. למה? הוא חכם. ברור שאפשר לעזור גם לחילוני. ברור, מה זאת אומרת? אפשר לעזור וצריך לעזור לכולם. בעמך, כולם צדיקים. אנחנו כולנו עם אחד, אחים. אבל אדם חכם דין אומר, רגע, השם נתן לי, אני עכשיו נותן לו. ואם אני נותן לאחד שמקלל את השם כל יום, אז זה רק צדקה הכי פחותה. אבל אם אני אתן לאחד שמברך על האוכל, מקדש, שומר שבת, קונה כשר, אז בעצם מה הרווחתי? שבזכותי יש גם צדקה, גם למי שחסר השלמתי, גם מברכים, גם מברכים לפני, גם מברכים אחרי, גם ברכה ראשונה, גם ברכה אחרונה, גם הסבעתי בני תורה, גם הבאתי להם כוח להמשיך ללמוד ולהיות חרדים ודתיים ולקיים את דבר השם. אני כל כך ברמה של חכם בצדקה, שלא רק הסכום והכמות שאני נותן, אלא הסוג בן אדם שאני נותן. ותראו מה אומר קו הישר אומר. אומר שגמילות חסדה ותלמוד תורתו שמספיק ללומדי תורה, ובזה גם מפזר מעות למלמדים שילמדו עם בני עניים. אומר שמי שחכם נותן למי שמלמד תורה. כי מי שמלמד תורה, ודאי שגם לומד תורה. ומי שמלמד תורה, ודאי שמקיים את התורה. ומי שמלמד תורה, ודאי שיש בו הכל. כי יש הבדל בין לומד או לומד ומלמד. לכן אומר קו הישר, אם כבר אתם רוצים לעשות צדקה גדולה בחיים, תנו אותה לעמלי תורה, ללומדי תורה. תפרנסו אותם, תאכילו אותם. על אחת כמה וכמה אם אתה רואה שהבן אדם הזה רץ ממקום למקום, משיעור לשיעור. יש לו ישיבה, יש לו כולל, רב שכונה, רב עיר, רב שמזכה את הרבים. בסופו של דבר, יש לו כוח לעשות בזכותך. אל תהיה עם עין צרה עליו. אל תגיד, למה הוא לוקח? הוא לא לוקח. אתה פשוט זוכה לתת. אבל למה? הוא לא... למה לא? יש לו ילדים. יש לו ילדים. בסופו של דבר, אני מדבר על עצמי. אני עוזב את הבית בשעה 16:00 כל יום, אחרי שעד השעה הזאת למדתי. אני בקושי רואה אישה וילדים. אני בקושי נמצא איתם. אני אחריכם עכשיו הולך פה למישהו שעשה תאונה אתמול, רבי ישע הצדיק שלנו, עשה תאונת קטנוע אתמול. אני אחרי השיעור הזה, אחריכם, אני ב-10:30 יוצא מכאן אליו, 11:15 נצא. אני מגיע הביתה 12:30. מבית אבלים לבית אבלים, מסוכה לסוכה, משיעור לשיעור, מתלמוד ללימוד, כל היום. בסופו של דבר, אני 20 שעות כמעט לא בבית ביום. הילדים האלה צריכים לאכול? כן. הם צריכים לשתות? כן. הם צריכים אחר להתחתן והם צריכים לשלם להם על השכר לימוד שלהם? כן. אז אם בן תורה, על אחת כמה וכמה בן תורה, לא נפרנס אותו, נעזור לו, איך הוא יישאר בן תורה? אנשים, רבי דוד, לצערי, שזה אינסטלטור, מגיע לו שיהיה לו אר זדר בחוץ בחניה, כי הוא אינסטלטור. ואם זה חשמלאי, מגיע לו שלחשמלאי הזה יהיה לו איזה ג'יפון יפה בבית, כי הוא חשמלאי. ומורה בבית ספר, מגיע לו שירוויח 12,000-13,000, כי הוא מורה בבית ספר. הרי יש לו 2 ילדים ו-4 חתולים בבית. וכל אחד ואחד שעוסק במעשה או בעבודה חילונית, תמיד כולם מצפים ורוצים ואומרים שנכון, וודאי שצריך להיות לו. אבל למה תמיד שזה מגיע לבן תורה, אברך, רב, מזכה הרבים, מועל, שוחט, דרשן, מלמד ילדים, מלמד תלמוד תורה, מחנך, מורה, רב בבית ספר,
מלמד ילדים לבר מצווה, סופר סתם, למה תמיד את אלה רוצים לראות עניים, ואם הם טיפה לוקחים משהו, אז הם כבר גנבים? כי יש לנו עין של קט ראשונה ושנייה, ושתדעו, שקו הישר מביא, שמי שמתקמצן וידו מקווץ את היד שלו, או אינו, יש לו עין רעה, בלומדי תורה ומלמדי תורה ותלמידי חכמים ובני תורה, ידעו שהוא ודאי מהקט הראשונה או השנייה שעליה כתבתי. אתה או מהנחש או לא מעם ישראל. כי מי שמעם ישראל אוהב שלרב שלו יש אוכל טעים, לבני תורה יש אוכל טעים. הוא אוהב שלבני תורה יש מה לאכול לשתות. הוא אוהב את זה, כי הוא אוהב את התורה. סיסו ושמחו ושמחת תורה, ותנו כבוד, כולם שמחים. ואיך שהוא רואה איזה רב נכנס עם אשתו למסעדה. מאיפה יש לו כסף למסעדה? למה אין לו כסף? כי הוא רב? הוא לא חושב במסעדה כי הוא יש לו כיפה וזקן? עכשיו שמחת עם התורה, היא חתיכת פדופיל. עכשיו שרת סיסו ושמחו ושמחת תורה. איזה שמחת תורה יש לך? אתה אוהב ספרים, אתה בהמה, אתה אוהב אור בהמה. אתה אוהב את התורה, אתה לא אוהב את התורה, אתה אוהב את האור בהמה אולי. אולי את הברזל היפה שעוטפת את הספר. אתה לא אוהב את התורה, כי מי שאוהב תורה אוהב שהתורה עשירה ולא ענייה. אוהב שבני תורה לא חסר להם, הוא לא שואל עליהם שאלות. ההפך, הוא מוסיף להם, כי כל המוסיף מוסיפים לו. אבל אלה מהקט הראשונה והשנייה. ואומר קו הישר, ועל זה נאמר, עליהם נאמר, על אלה שעושים צדקה בחייהם לפי עושרם, ועוסקים בגמילות חסדים ובתלמוד תורה, שמספיק ללומדי תורה, נותן להם שיהיה להם, וגם מפרנס אותם ומפזר מעות עליהם, לאלה שמלמדים, שילמדו בני עניים. בשפה שלנו, אם יש לך כסף ואתה רוצה לשבח אותו, להמיר אותו, שיהיה הדבר הכי משובח מהמעשרות, זה תביא מישהו, תשלם לו שילמד אנשים לתורה. בשפה שלנו תזמין שיעור תורה. תזכה את הרבים. תזמין עוד שיעור. למה? כי בכל שיעור אנחנו לומדים משהו חדש. מבינים משהו חדש. משתנים והופכים להיות טובים ואחרים לטובה יותר. מה עשית? גם שינית אחרים, גם התאבת עם אחרים, גם סרת אותם מהרע, הוצאת אותם מהחיצוניים, מהקמצנים, מהטועים, הפכת אותם לדרכים ישרות שבהם עכשיו הם הלכו והולכים, וגם התאבת עם הבן תורה שהבאת, ופרנסת אותו, ועזרת לו, ועזרת לאורך שלו, ולצלם שלו, ולהוא בעצמו שבא, ופרנסת מכלול שלם של בני תורה. מה הפסדת בזה? פרנסת בני תורה שיאכילו את הילדים שלהם בשמחה. שאחרי 6 שעות שהוא עובד, הוא יבוא הביתה ויקנה להם בגדים יפים לבית ספר. למה בני תורה צריכים ללכת עם קרועים? למה אנחנו אוהבים לראות אותם עניים ואז לתת להם 100 שקל? או למצוא אותם מחפשים בפחים? כי אנחנו מהקט הראשונה והשנייה, אומר הקו הישר. אבל אם אתה מהקט הרביעית המובחרת, אתה כל היום תחפש להזמין שיעורי תורה. אתה כל היום תחפש לתת מהמעשר והחומש שלך לעוד זיכוי הרבים. כי בזיכוי הרבים, רק טובים מרוויחים, וגם הרעים נהיים והופכים להיות טובים. כי בשביל זה הבאת שיעור תורה, בשביל זה זיכית אחרים, שבכל שיעור ושיעור עוד משהו לומדים, מעוד משהו שרים, עוד משהו לוקחים, עוד טוב מוסיפים. ועל אחת כמה וכמה הוספת והתאבת עם הרב. אפילו שתחשוב שאפילו אתה יודע מה, אפילו תחשוב ששילמת לו. מה כואב לך? הרי אם היית מביא די-ג'יי לברית מילה, אז 3,000, באהבה כפרה עליך די-ג'י, ג'י-ג'י בי-ג'י. וגם על הלדלה שיחקת אותה עם החפלה פה ועשת לוט. אני רואה זמר, זמר, יש לו קול של ברבזון המכוער. יושב לך בחפלה ועושה לך, לא יודע איפה הוא מסלסלים, לא יודע איפה הוא הגיע. ואתה רואה אנשים על המצח 200, ובא לך אחד, $100. אתה רואה המצח שלו 4,000 שקל. והוא כזה מתבייש, שם בכיס פה, שם בכיס פה. תניע. 4,000 רק מדביקו עליו, ועוד 4,000 מהצד. על שעתיים שהוא...
ואתה משלם לו ליאור בשמחה. עכשיו אומרים לך, יש שיעור תורה, עולה ככה וככה. אתה יודע מה? אם היית אוהב תורה, היית אומר, וואלה, אני רוצה לא לארגון, לרב לתת. אני רוצה שלרב יהיה. מה כואב לך? נגיד וזה הולך לרב. מה כואב לך? אתמול דרשתי דרשה בפתח תקווה, אמרתי להם, סיפרתי להם על כל ההוצאות של הארגון. אמרתי להם, השם מדינה, חבר'ה שלי פה איתי יודעים. אמרתי להם, תארו לכם שמכל ההוצאות, וזה לא הוצאות רק של שיעור, זה כל המכלול שעומדנו אחרי זה, משרדים ומזכירה וגרפיקאית ועוזר ועוזרת וצלמים ודלק וכביש 6 והוצאות ומיין ובלי ועם מצלמות חדשות ועוד זה פתאום נשבר 2500 וטיפול ברכב וביטוחים וטסט והאוטו שלי נוסע 400 קילומטר ביום רק לזיכוי הרבים, תורה מצוות ומעשים טובים, חוץ מזה האוטו לא יודע כלום. ותשעה עובדים, משכורות. ושתן מזמין שיעור תורה, זה הולך לכולם בסוף החודש, כי אני לא עושה הוראות קבע, אני לא עושה דמי כניסה, אני לא מבקש תרומות אף פעם בשיעורים שלי. וכולם מתפרנסים בכבוד וביתר ובנחת, והלוואי גם בשפע. אז גם אם נשאר סתם דוגמה, 300 שקל מהשיעור, 200 שקל רזרבה מהשיעור. ואתה יודע מה אמרתי לבוא משהו? נגיד וה-200 שקל היו באים אליי. מה אני עושה עם ה-200 שקל? לצורך העניין. יש לי 5 ילדים בבית, בן פורת יוסף, אוכלים ומברכים על האוכל, בבחור, תלמידי ישיבות, ואחת התחתנה עם בן תורה, והשנייה בבית ספר תהילה, והשלישית והרביעי והחמישי. מה אני צריך להגיע למצב שאני יבקש צדקה וחסד ולהתחנן כדי לשלם על הבית ספר שלהם? אז עזרת לי ב-200 שקל ביום, 300 שקל שהזמנת אותי פעם בחודשיים, נגיד. על זה העין שלך עליי? על זה אני לא בסדר? וזה רחוק מהמציאות, כן, אבל לצורך העניין. זה לא אני, זה יכול להיות מחר כל אחד. יש שם אנשים צועקים, מה הוא לוקח על שיעור תורה בחיית? אתה לא מתבייש. ההפך, צריך לדאוג שאנחנו נעזור לבני תורה. אם תגידי שזה רב מנתיבות, מתונף, בבא, אלה של הרועים, אז אוי ואבוי, להם אסור באמת. זה מתונפים, אלה הורסים משפחות. אלה כל הכישופים והמחשפים והמתקנים ועושים בקפה והרועים בבדולח והפותחים בטקסס הולדם. ואני רואה עליך ואני מרגיש עליך והיא והוא והיא. זה אוי ואבוי, לא מדובר על המתונף. אני כל החיים נלחמתי בהם. אני נלחמתי ברבנים שעושים סחר מחר אחרי השיעור, עושים הוראת קבע. אני בחיים שלי לא אעשה את זה. אני חס ושלום הגעתי למצבים לפעמים של פת לחם. או של רגעים שאף אחד פה לא יודע, החבר'ה של ילדים הכי קשים. אמרתי להם, אני לא אצא לדרוש, אני אלך לעבוד. לעבוד, אבל אני לא אעשה סחר מחר מהתורה. אז היחידים שעוזרים לארגון זה מזמיני השיעורים. ויכול לבוא איזה מתונף אחד ולהעיז לצעוק, שלוקח כסף על שיעור תורה, אנחנו לא לוקחים כסף על שיעור תורה. אף אחד פה לא לוקח כסף על שיעור תורה. אנחנו משתמשים בכסף רק על ידי המזמינים. בשביל לשלם את כל הוצאות הארגון כל חודש וחודש, שזה עשרות אלפים. זה 9 משכורות, זה 3-4 רכבים, זה כביש 6, זה דלקים, זה ביטוחים, זה טסטים, זה טיפולים ברכב, זה בלי, זה מצלמות, זה עונים לטלפונים, עוזרים, 24/7. אפילו ביום שבת באים תקתקים בדלת, בקשים עזרה. זה גרפיקאית, זה מי לא. אז מה קרה? למה אין צרה? זה אנשים שמהקט של הנחש, או לא יהודים. אולי כתוב לא יהודי, גם את זה הורידו לו מתעודת זהות, וטוב שהורידו לו. לכן, רבותיי, רוצים להיות מאלה שעליהם כתוב, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך, בחייכם תיתנו, כראוי תיתנו, ולבני תורה תיתנו, וכמה שיותר תיתנו. ואם הוא בן תורה שאתם אוהבים, ואוהבים לשמוע, אז תעזרו לו, מה קרה? למי עזרת? לבן תורה. למה לזמר חפלות 8,000 טוב? והוא שר שעתיים אותם שירים שהוא שר כל יומיים. אבל לרב שכל יום מביא דרשה חדשה, לומד על זה בוקר שלם, צהריים, ולילה שלם, מזיע ונוסע ממקום למקום. לשלם על זה עשירית, חמישית מזה אתה מתקמצן, קורא לרב הזה גנב. המועל, לתת לו 1,000 שקל, זה גניבה. אבל עדיף ש-3,000 שקל זה בסדר. לתת לזאת שמארגנת בלונים בכניסה 1,450, זה סבבה.
אבל לתת לאיזה רב שבא לדרשה חצי שעה בהשכרה כמה מאות שקלים, זה לא סבבה? זה רב גנב, אה? אני בשביל לצאת מהבית, רק הדלק הלא חזור, כבישים, כביש 6, בדרך לקחת איתו משהו, זה שעונה, זה שפה, זה כמה מאות שקלים באלן אלן. אתה חושב שאנשים חושבים לתת? לא, אם אתה תבקש, אתה הופך להיות גנב. למה? כי יש להם עין לא טובה, הם סיטרה דנחש, הם חיצוניים, הם לא יהודים. הם רוצים הכל חינם בחיים. אבל כשזה מגיע למסעדה טובה, הם ישלמו 2,000, ובקבוק טוב 5,000. וטיסע לאיזה מקום תמה גם 30,000. על הכל הם ישלמו, אבל לא על תורה. לכולם הם יתנו, לא לבני תורה. הכל הם יקנו, אבל לא מצוות בחייהם. ועל זה אומר קו הישר לסיום השיעור. מי שרוצה להיות ולקיים את הכת הרביעית המובחרת והקדושה ומקודשת ואהובה אצל השם, שיפזר מאוד כראוי לבני תורה ומלמדי תורה, ועליו נאמר והלך לפניך צדקך.